באמיתי, לא כולם יודעים להכין טורקי. לדוגמה, איתן, שם בדוי ובצדק, זה שבכל טיול עם החבר'ה מתנדב להכין קפה, אבל מקבל אחי, עזוב, הכל טוב, הקפה עליי. שזה בעצם אין לך מושג, רק בנחמד. למומחים שלנו זה לא היה קורה. חושבים שגם אתם מומחים? אל תחשבו, תחשבו. חפשו מחשבון טורקי בגוגל.